תראה את התרנגולת הזאת, אם יקחו אותה ויקשרו לה את הרגליים, היא לא יכולה לזוז. שפתחו לה את הקשר, היא מיד רצה הביתה. הוא אומר, תראה, אם אתה רוצה לדעת תרנגול, פעם היה סיפור שרצו לדעת, שתי שכנים קנו דירה, הרב זילברשטיין מספר, שתי שכנים, שתי אנשים קנו דירה, מיורשים. עכשיו בחצר היה כלוב של תרנגולים, לא ידעו למה, לאן שייך הכלוב של תרנגולים, לבית הימני או השמאלי, כל אחד אמר שלי יהיה תרנגולים. אמר הרב, אין בעיה, הפחה שאל את, אמר לרב, אתם היהודים חכמים, אני לא יודע איך לפסוק את זה. אמר לו הרב, תן לי. הרב אמר, תביאו את התרנגולים, שימו אותם פה, ובואו נראה לאן הם הולכים. שחררו את התרנגולים, כולם רצו לחצר הזאת. אמר להם הרב, זה שלא התרנגולים. כשהתרנגולת קשורה, אי אפשר לדעת לאן היא שייכת. כשחררים את הרגליים, יודעת לאן לחזור. אמר אותו רב, ריבונו של העולם, תראה. תראה ריבונו של העולם. עם ישראל קשורים ברגליים. קשרו אותם הגויים האלה, לא נותנים להם ללמוד תורה, לא נותנים להם להתפלל, מחייבים אותם לעבוד בכיפור. אבל שים לב, איך שהגיע הלילה, איך שהגיע שעות הערב והשתחררו מהעבודה, לאן הם באו? לבית הכנסת. הם מחוברים אליך כי הם שייכים לפה. אמר, על זה אני ממליץ את הפסוק, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. תשער את הקשרים האלה שקושרים אותנו ברגליים, הגויים והיצר הרע. רבותיי, ברגע שמשתחררים הקשרים, יהודי מכיר בדיוק מאלה כיונים תעופנה אל הרבותיהם. היונה יודעת בדיוק לחזור הביתה שלה. יהודי מכיר את הבית שלו, הבית שלך זה בית הכנסת. בשביל זה בשעת שרה ברמינה שלא תבואו לא תהיה בעיה, יהודי יודע למצוא את בית הכנסת, את ההיכל, את התפילה, את התהילים. הוא יודע לאן הוא שייך.